אני מתבייש, אני מתרגש. אני שוכח בבת אחת. פיתתי מה שאמרתי היה טוב, כל מה שאמרתי זה טוב. כל מה שעשיתי היה טוב. מה נגיד אמרת? על עסקאות הטיעון, על רצח כל יום, על שנאת חינם, על שסיירות. בוא תספר על זה. אתה מקליט אותי או? למשל מה? לא יודע, על כל ה... יש פה 2 מיליון רעבים, למשל דוגמה. ערוץ 10 זלזל והנה הוא קיבל את העונש, הוא הולך להתפרק. אמא שלי הילדית, שלחתי לשלם השנייה. בזמן שהוא היה בשיא התהילה שלו. היה לו סיגרים, בתים בפרים, מרסדסים. למי זה? הילדית, הוא זלזל בי, והנה אתה רואה איך הוא מסובך בפוליטיקה, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. הוא אמר שיחזיר את הכסף למעמד הביניים, איפה הכסף? והנה הוא השתפן. הייתי מהאוהלים האלה עם מנהיגי המחאה. ליף, הסתכלתי בעיניים, ידעתי שצבועה. הנה שר הרסון, קנתה אותך? קנתה אותך בכסף? אתם צועדים לי מכיכר הבימה עד זה... כרבין, מה, זה כמו שגברה? כולכם התערבבתם והלכתם בפוליטיקה, שכחתם את 2 מיליון הרעבים, בגדתם בהם. כל 400,000 האלה שבאו לכיכר המדינה, רכבות מפוצצות היו שיבושים ברכבות, אנשי רכבת ישראל הם חברים שלי. פחדתם לי, צחקתם עליו, רימיתם אותם, הלכתם עכשיו בפוליטיקה. אתם מנהיגים, אתם... יש פה 2 מיליון רעבים, איך אתם ישנים בלילה? בואו תראו את העולים עכשיו ברכבת צפון. אני עברתי, אני עזרתי קצת לראות במידה, אני מסתכל על המבוגרים האלה ביניהם. זה לעלות על עגבניות 15 שקל קילו, עגבניות, מלפפונים, אתם מטורפים. הלחם. אני מהלכה הלכתי עד חולון, עד עברון. לחוב אלעד לאכול 5 שקל מנה פלאפל. בשביל 7 שקל כל יום לחסוך את האוטובוס נסיעות, אני הולך מהלכה, תראו פה ורואים, הנה גדרות ירושלים. מה עוד אתה... כמה תקלות היו ברכבת? ברב קו או ברכבת שהשנה כבר, מאז שהיא קמה בירושלים, הרכבת הקלה. רגע, מה עוד אתה רוצה... תהיות עליהם למשיח, ריבון העולמים. תצרת בה תהיה מוכנה כבר של האיראנים, אתם יודעים שהם עובדים עלינו, הכל בשביל נפט. אירופה, פגעת לנו את הרכבת האווירית, אתם רוצים לעשות עלויות של ריבון העולמים. אירופה, שוודיה, כולכם מושחתים. כולכם מושחתים, לא אכפת לכם שיהיה לנו עוד שואה. 6 מיליון יהודים עפו בשואה. אני עברתי טראומה, כמו עם ישראל. רגע, אהרון. אני טראומה פה, כמו עם ישראל. אני תעלילו בים חגורות. אהרון. מה עוד אתה יכול לספר לי על העדות שלך? מרקות, חגורות, אגרופים במשפחות אומנות. קשה לי, אם נוגעים בי אני מרגיש חום של 100 בת. אם אני רואה קטטה ברחוב, אני אזכור את זה 30 שנה, יש קטטות שראיתי ברחוב. אני כל יום מתגרים בי ברחוב, באוטובוס, אני רואה אלימות כל יום. בחורות חוסמות אותי, עכשיו אני מבחין עליהם, עכשיו אני מת מפחד. זה העם היהודי, אלימות, רוצחים, שודדים, ככה היה גם בתורה. בגלל זה נחר בית המקדש, שנאת חינם, מערכת תוכנת נפלאה. כרגע אני מפחד לצאת מפה. עד שראש השנה, מה אני אומר לכם כל השקיות, הן בחורות חוסמות אותי.